אל שמורת הדלטה של נהר האוקוונגו הגענו בטיסה מהעיירה הסמוכה מאון. נהר האוקוונגו ראשיתו בערי אנגולה ובאין לו מוצא לים, מסתיים שלא כדרך טבע הנהרות והיפגשו עם מדבר הקלהרי. הדלטה הענקית שנוצרה הינה אזור ביצות וערבות מוצפות מים, המהוות מקום גידול לעשרות מיני חיות פרא, מאות סוגי ציפורים וצמחייה אקזוטית מדהימה. החלטנו להתאכסן ממש בתוך ארץ יצורי הפרא וללון באחד המחנות על שפת הנהר. עוד צירה מולנו. השארנו את הספינה שלנו על החוף. יצאנו מוקדם בבוקר לשוט בסירת המקורו. קני הפפירוס הצומחים על גדות הנהרות אינם מאפשרים ברוב המקרים הגעה אלא בסירות קנו הנקראות מקורו ועשויות מגזע עץ אחד שתוכו נוקם ממנו. ילידי המקום משיטים אותם באמצעות דחיפה במוט. מה אתה אומר? שזה לא כל כך? לא כל כך נעים לטוס לדבר הזה. לשוט. כן? כן. אני כזה מפוחד שנתהפך.
לא מניע לו. לא אותו לחנייה? זה עכשיו נסענו. אני מכניס את האחרת. המים מאוד רדודים, ככה חותרים פה. זהו, עלה בחנייה. Yeah, they're different.